השלב הבא הוא בעצם לחבר את האייפון למחשב. אני חיברתי אותו לחיבור האחורי של המחשב. תזכרו שחייבים לבטל את קוד הגישה, שככה הפריצה תעבוד. עכשיו, לאחר שחיברתם אותו למחשב, אני משער שהתוכנות iTunes תעלה לכם, ואני חוזר שוב לצאת ממנה ולסגור אותה. לאחר שגיביתם את האייפון וחיברתם אותו למחשב, תפתחו את הפריצה. אני פותח אותו מריץ אותו כאדמין. תעשו את זה גם אתם, תלחצו yes. אוקיי, ועכשיו אחרי שחיברתם את המכשיר למחשב, הוא אמור לזהות אותו. במקרה שלי זה בעצם אייפון 5 עם הגרסה iOS 6.1, ואתם תצטרכו ללחוץ על Jailbreak. כעת מתחיל תהליך הפריצה. לאחר שהפעלנו את התוכנה ולחצנו Jailbreak, התוכנה אמורה להגיע למצב כזה, ואז הם מבקשים לך שתפתח את האייפון ככה, ואז יהיה אייקון של Jailbreak וללחוץ עליו פעם אחת. בואו תסתכלו. לפתוח את האייפון, אתם רואים, אמור להיות לכם כאן תלחצו אייקון של Jailbreak פעם אחת. יופי. עכשיו התוכנה ממשיכה פעם אחת, אפילו שזה יוצא ממנה, זה בסדר. זהו, עכשיו זה כתב שהפריצה הסתיימה, ובעצם שזה מפעיל עכשיו את האייפון מחדש בכמה שניות, עוד כמה שניות, וכפי שניתן לראות, האייפון נדלק מההתחלה. זה אמור להוריד לכם את הסמל. אם לא, אז כנראה לא ביצעתם את אחד מהתהליכים נכון. דרך אגב, כשאתם מורידים הפריצה עכשיו זה העדכון שלה. אתם צריכים להסתכל שכתוב Evision version 1.1 1.1. זאת אומרת שזהו. הנה עכשיו זה האייפון רטט, זאת אומרת שזה כבר מתחיל להיפתח והוא נפתח. נפתח אותו, וכפי שאתם יכולים לראות האייפון פרוץ, הסתיים. הנה סידיה. עכשיו העניין שסידיה זה כבר דבר אחר. כרגע פרצתם את האייפון. תודה שצפיתם במדריך. אם אתם רוצים להמשיך לגלות כל מיני תוספים וסורסים, תסתכלו בעמוד היוטיוב.